הטוויטר של הרב לייטמן. אני מגלה את הבורא באור החשיבות. החשיבות היא כמו צמצום, מסך ואור חוזר. אני מגלה את הבורא באור שלי, ביחס שלי, בחשיבות שלי. ולכן התמונה הזאת אינה נעלמת, אלא נשארת לתמיד, ואני יכול להוסיף עליה עוד ועוד, שהרי אני יצרתי אותה. איננו מכירים עדיין בכך שאנו ניצבים מול משימה ענקית, לבנות את עצמנו מחדש, בהתאמה לטבע החדש, בהתאמה לבורא, ולא סתם מול וירוס שאיכשהו יחלוף. משימתנו הראשונה היא להתחיל להתייחס ברצינות למה שמתרחש. היא תוביל אותנו לשינוי של כל החיים. ההסתרה היא תנאי הכרחי שבלעדיו לא ניתן להשיג דבר. הכל מושג מתוך ההסתרה. ויהי ערב, ויהי בוקר, יום אחד. ההסתרה צריכה להופיע תחילה. במהלכה אנו מעצבים את הרצון, את החשיבות, בונים את הקשר עם האחרים, תוך הרכבת 10 הספירות יחדיו לאחד.